שלום יוטיוב. הרגע סיימנו לצלם סרטון. קשה. עוד. שעה עכשיו 5. 5 לפנות בוקר. התחלנו לצלם בערך מ-12. משהו כזה. בערך מ-12, 5 שעות מצלמים. לקח לנו 5 שעות לצלם בסרטון הזה. סרטון מורכב עד שהבנו את הטכניקה. כן, אבל יצא אחלה. אין פה שום משחקי מחשב, שום לא Call of Duty? לא רוצה. צריך Call of Duty! קומאמס. עושה צנזורה שלא הבינו מה אמרנו. בלי פרסמות. אל תקנו מעליים, לא שוות, כלום. אחד בלייק. איך, הכל מלא מים. 5, עשית 10. התחלנו לצלם, יש לנו ממטרות עלינו עכשיו. עשינו כל מיני דברים מגניבים. אין בו שום טריקים של המחשב. אנחנו חייבים לתכנן מה אנחנו הולכים להגיד. אתה יודע? אבל בוא נמשיך. לא. בהנדסים.